ברוכים הבאים לערוץ פורטנייט חדש, שבו יעלו סרטונים עם תוכן. יאללה, לא לשכוח לשים סאב ולייק. אחרי שאתה תפנש את הבן אדם, ככה זה היה פעם מת, דד. נראה לי נקווה לנצח פה את ה... עוד אחד מת. בוא'נה, אתה פסיכופת! ברו לא סופר אף אחד. מת. וואי, וואן שוט פה, פגעתי בו איזה 160. שקט. הוא ממש בלי חיים, אבל אל תפרוץ, עדיף לחכות שאני אחזור. הוא שם פה אילים. חבר שלו מת? בראבו, אימא לזה חזק. שים לייק וסאב, למה זה ערוץ חדש והמטרה שלנו זה... סאבים. כמה? תשגזת אותם? עוד לא נראה להם. הוא סולו. אני חושב שעדיף לך לעזוב אותו. מת. הרגת את שניהם? אחד הרגתי. שלי לא קרוב. אז בוא לטילטט חזרה. אני כאן. אני טלפי וזורק את חיי. מה אומרים על הזמרות שלי? צריך דירוג אחד עד 10. גרוע. בוא לאנשים. כולם עכשיו פה גרועים, כן? כולם כבר איזה דיימונד. לא, הגזמת, נראה לי מקום ראשון לזה דיימונד אחד אולי. דד? 160 מת. פרמוטים. הפיקטות שלי. איזה חזיר מודל. שתי פיקטות! סקלוטי נרי! אני פותחת שלך? יא רוי, אני פותחת שלך. מה יצא? דיגל! אתה אוהב את זה, לא? אני אוהב את זה. יש פה עוד אנשים, עוד שתי דויים. פה ממש בלי חיים. אחד נוק. הרגתי סקוואד. הרגתי. לכן אני 10 קילים כבר. עוד פיקצ'יסט! מה? נראה לי העלו את הסיכויים כדי להשיג אפיק. קרח, יש פה את זה, אתה רוצה? אני מאמין שהעלו את הסיכויים להשיג אפיק צ'סט. כי לא יכול להיות שזה כאילו סתם... טריפל אפיק צ'סט, what the fuck? חברים! אוקיי, דאג מיתיק! הנה פה. הלו, בן אדם טוב, הוא לא יודע לבנות. חברו עליי. מהקרק. יש לי פעם בפיק והם טובים, רואים טובים. כולנו במקומנו. וואי, אני אחד הגרועים, אני לא הצלחתי לעלות. מה זה אחי? הכנסת אותי לתוך הבוקס שלו. זוז, תן. זוז. איזה שמן אתה מבטיח. אני מפיל אתכם. לא, אל תפיל. הרגתי אותו. אמא, אני רוצה להרג אותי. פלתי. לא, מה אתה טוניסט? באמא שלך ראש, שבא. והיה לך עוד גרפלר? לא, איך לא שרדת? מה? לתוכן. היה הבצורת. הבצורת. 180.
תפסלו סקילים. אנשים, בואו לשרדר. פרסומת, אין לנו פרסומת, זה לא פרסומת, לא פרסומת. לא מקבלים על זה כסף. לא מקבלים. אני הוא? אוי, מלא לייזר! הוא דפק לי לייזרים על רוי. אל פנש! הוא פינשת, בן אדם. דו עליי! רואים, אני מייצר שמתך! הוא מבטיח שטוב אני! אני מת. באתי לעזור לך ואתה פשוט ברחת. ששש! מי חושב שהוא מכר אותי? שימו לב. טוב שלך. אתה צריך ווייטס דחוף. איי! יואו! אני לא בטוח שנונסקופ ילך לך טוב. טבע, יש פה מכונת הלים. טוב לי. נגמור להם את הכל. לא הייתי צריך לקוד מדקיט. שתי ידועים. הלו, זה לא סלויים. נכון? רוי. יש ברגעים האלו דו אחד וכל השאר סולויים. ומה זה הסנאפ הזה עכשיו? שקט. יואו! כבוד. קרוב ביותר. הוא רוצה להרים את חבריו. מתו שתיים. טוב שלך. עשו שתי פטפם. מה חימדו? מה הוא? פו! What's up, bro? How are you? לא, הרגתי בן אדם שהרג אותי. מה אתה בא עליי? מה? לא הבנתי אותך. אני הורג פה די הרבה אנשים בינתיים. אני פה גם. תוריד אותו. כן, אבל הוא אחד המעצבנים. איפה? הוא בורח כל היום בורח. בסדר, גם חבר שלנו. פחדתי אותו, עשיתי לו פול קאון, אחי. פחדתי אותו בתוך הקאון שלי. לפי ענק שלך? כן. 3 קילים כבר ענק. קיבלתי טיפול פול דמג'.
בא לך? השני? טוב. טוב שלנו, טוב שלנו. אחי, אנחנו פשוט משחקים פה ברגוע. אפשר להגיד. אני עושה פה אדיטים בפשישנו. נוק. לא מבטיח זמן. כן, גם בגלל שזה מפה של צ'פטר 1, ואין פה את כל האנימציות והדברים הקשים, אז אנחנו אפס דיליי, אז זה ממש כיף. אמנם פינג שלנו לא מסתדר פה. לא מסתדר, אבל בסדר, שיהיה, זה אחלה, זה אחלה. לא, כאילו יש לנו לאגים, יש לנו אחלה. אבל העיקר שאין דיליי. כמו בבטל רויאל, רק שפה אין דיליי בכלל. אפשר להגיד. ראידו? אני מוריד אותו? זה אלה מטילטד, זה אלה מטילטד, זה אלה מטילטד. לא מאמין, 60 ווייט! 60 ווייט, אני לא מאמין, 60 ווייט! לא מאמין לך אחי, 60 ווייט! מתו! יותר שאני בין הטובים בארץ. ולקפוץ על אנשים אני הכי טוב בארץ. כי כולם פה פשוט בלי שילד, איזה בוטים. לא, זה פשוט כיף גם להרוג אותם. כאילו, מקבלים קילים חינם. יש פה אנשים ואני לא מוצא אותם. אנשים קרק. בוא נראה שזה מישהו פה מרסיסטי Dead. מהצד. אומייגאד. אתה מת? איזה מישהו פה, כן אחי, יש פה ילדים מהצד שפשוט מרסיסים בלי הפסקה. אוי לא פינשו אותי, אני... עשיתי רילוד. טעות, עשיתי רילוד. אוי אוי אוי, איזה שרמוטות. סימבוקס. חכה, זה 2 שניות אני חזרתי, הכל טוב. אחי, אני וואניד. ירדתי למטה. אין לי מה לעשות, אחי. ירדתי למטה, נכנסתי לפה. הלך לי כל הלוט כאילו. בוא אליי, תהיה אצלי. כן, אבל בלי לוט, כאילו בלי נשקים, בלי כלום, זה לא עוזר לי להיות איתך. עדיף לך להיות אצלי. מאשר למות כל שנייה. אני חושב שעדיף לעשות פריקים. בוא, יש לך פה את זה, בוא אליי. אני אביא לך גם מלא מאץ, בוא. לא, אחי, אני מחפש פה... וואניד? אחי, איירון מן וואניד, אחי, מבטיח. שיט. וואי, איזה באסה זה שמטתי. הרסתי את כל המשחק, יכול להיות לנו משחק טוב. שים. אני צריך להגיע מהר לזון, למה הזון פה ברילוד הוא טיפה קשוח. זון אחרון. שים שלושה בגין, בוא, שים לי. שים. די נגמר לי. אני אומר לך שיט. כן, בטעות פספסתי את אחד מהם. מה, לא היה לי מאץ וילד מספין אותי בבקשת פרדי. אל תמות, תישאר בבוקס. מבטיח. אז זהו חברים, זה סרטון להיום. ולא לשכוח, אם נהנתם, שים סאב ולייק ופעמון, ויאללה ביי.